הנה עכשיו אני נכנס. אוקיי. סתום את הפה! שתדעו לכם, הסקין שלי זה סקין של אירובריין. אחלה סקין. הוא סקין של זומבי מלך. יש פה וולף. תן לי את העצים שלך, אני אכין קרפטינג טייבל, את כל המכונות הבסיסיות. תן לי כבר את העצים! תן לי כבר את העצים, אסף. תן לי כבר את העצים. אלוהים, אתה ילד נכה. במתנה, קרפטינג טייבל, אני אכין פיקקס וחרב. אוקיי, יש שתי חרבות לי ולך. אני מכין פיקקס רק לי, אני אחצוב ואחר כך אני כבר אעשה את הכל. טוב, אני לוקח פה את ה... נו! אוקיי, בסדר. אני אקח 24 בערך אולי, אני אקח אפילו יותר. כן, הוא עובד דווקא טוב. מה שאנחנו צריכים... טוב, מה אתה אומר? כמה כדאי לי לקחת בשביל שאני אעשה את זה? אני אקח לפחות 40. אני אקח שק שלם, בקיצור, אם כבר. אלוהים, מתחיל להישבר מהפיקקס. כן. תספר, דבר. אשכרה באמת נכנס לטראומה, מסכן הילד, אנחנו מרחמים עליו. יש שם איזה ילדה נכה אצלנו בכיתה. אסף, אתה יודע שאנחנו אומרים את זה בסרטון שעולה לרשת. יראו איזה אנשים, אתה לא מבין? אז למה אתה מצלם את זה? תוריד את זה בעריכה. אנחנו ממשיכים את הסרטון כרגיל. אנחנו קרים בנצרת עילית. סתם לא אמרתי, הם לא שמעו, אמרתי את זה חלק. נו כבר, אני רוצה שק. נכון. שיט, נשבר לי הפיקיקס, אין לי דרך לצאת. טוב, הנה, הצלחתי. איפה הקרפטינג? אוקיי. יופי. איך? כן, גם אצלנו המשפחה גרים בנצרת עילית. קיבלתי אפל! אוקיי, בוא נתחיל. אנחנו מכירים אחד את השני מהתקופה של הגן, אני חושב. טוב. אנחנו באמת מכירים הרבה זמן. כן, גם. אכלתי פרנס. אחת, שתיים, שלוש. 1, 2, 3. למה הכנתי שתי וודן סורס ואנחנו לא משתמשים בהם? בוא נראה. אסף, איפה אתה? בוא לפה. קח שוול, קח חור, פיקה. אחר כך אתה תצטרך, וקח סור. מה אנחנו צריכים? אקס. אוקיי, אקס. קח. הנה הבאתי לך גם אקס. זה כל הכלים, נכון? אוקיי, 1, 2, 3, 4, 5. פיקקס. זה 1, 2, 3. פיקקס.
ו... סורד. קודם כל אנחנו צריכים להכין צ'סטים, אחי, אנחנו כבר, אין לנו דברים. טוב, אני בינתיים, אני יודע איפה יש מקום טוב לבית. בא לי לאלף את הזאב הזה, הוא פשוט כזה... כן, אני עומד להרוג אותו, אסף, תאחל לי בהצלחה. הרגתי אותו, אני מפחד שלא יבואו עליי זאבים. אללה יזכבר. שחר זה אח שלו, אז אל תתפלאו כל כך. כן, שחר חסון זה אח שלו. לא, סתם, באמת יש לו באמת אח קטן שקוראים לו שחר. טוב, אסף, אני עושה פה פרקור כדי לחפש מקום טוב. אני עושה פה האמת פרקור על עצים, זה משהו שאני אוהב לעשות הרבה. אירוברייד. כן. אני מחפש מקום לבית. אולי שיט, מצאתי! הנה אסף, מצאתי אקסטרים מילס. בוא תעשה להם מהר טיפי. וואו! וואו! רגע אחד. למה? רגע, אני הולך לחקור פה את האזור. וואו! איזה דאנג'. וואו, אני לא מאמין. יואו, איזה דבר ענקי זה. איפה הוויליג'? לא, אני לוקח, אני רוצה, אם בכלל יש פה אותו. כי לא תמיד בכל הוויליג' יש את הבתים האלה. יסוטה מין. כן, איך שהוא אמר לנו, זוכר את האלה זה? וואו! אסף, בוא מהר, אל תעצור את הסרטון, בוא מהר. אתה חייב לראות פה מצאתי. דייוויד, אתה חייב לבוא לראות. תסתכל בפנים. זה ממש עמוק, אתה מבין? תסתכל למטה. נפל לי שם ויליג'ר. הולי שיט, נראה לי יש פה ספונר. הולי שיט. לא יודע, שכחתי.